שלום יקרות, אנחנו ממשיכות בסדרה להתרגש ולקבל השראה בחינוך מהבית הקדוש של הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה. אני רוצה שתשימי לב, לפעמים אנחנו אומרות ילד הורס, משגע, מטמטם, מאמם, קורע, אני חולה עליו. למה אנחנו משתמשות במילים האלה? לא חבל? הרי ברית קרותה לשפתיים, ילד הורס, אחר כך הורס. ילד משגע, משגע אותך ואת הכיתה. ילד קורע, קורע, ילד מטריף, מטריף. את לא רוצה להיות חולה עליו ולא חולה ממנו. אז מה נגיד? אין עליך, אבל יש עליו. יש עליו את השם יתברך. מה הוא אמור להרגיש ולחשוב כשאני אומרת לו, אין עליך? אני יכולה לומר לו, אין כמוך. או יש עליך, יש עליך את השם יתברך. רוממתנו מכל הלשונות. הלשון שלנו צריכה להיות מרוממת. אז מישהי אומרת לי, אני קוראת לבן שלי נסיך שלי. טוב מותק, אז הנסיך שלך ילך איתך לסופר ויגיד לך, תקני לי את זה, את זה ואת זה. ואת תקראי ברך לנסיך ותצטרכי לקנות לו את הכל. אז מה נגיד, איך נקרא לילדים המתוקים שלנו? איך הרב אליהו היה קורא לילדים שלו? הרב אליהו היה קורא לילדים שלו בשם של הנשמה. השם שלהם, רחל, שמואל, שלמה, בשם המלא, כדי שהמהות הגדולה של הנשמה תתגלה. או שהוא היה קורא בני או ביתי, נכדתי, שיהיה פה משהו ברור. אני האבא, אני הסבא, ואתה הבן. יש פה מערכת של השפעה. העיקר לקרוא בשם השם, העיקר לקרוא בשם שיביא ברכה לביתך. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשנה חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.